אורני ושמחי בציון, מקהלת ישיבת כפר גנים. ערב טוב לכם ושבוע טוב. שוב איתנו זמירות ופנים חדשות, והפעם מקהלות, כולן תחת שרביטו של המנצח יעקב רוטנר, שגם הלחין ועיבד את השירים שיושרו הערב בתוכניתנו. ראשונה, מקהלת ישיבת כפר גנים בפתח תקווה, פרחי גנים. אז כנמר מתוך פרקי אבות. מקהלת ישיבת כפר גנים, פרחי גנים. הנגנים? כל בית ישראל. גם הסולנים הם משתי המקהלות, שי טיק מן הפרחים, דוקטור שמואל ארנון מן החזנים, ולמי שעוד לא זוכר, לחן, עיבוד וניצוח, יעקב רוטנר. Thank you.
לכם עליהם ויוציא מצרה מצרה לרווחה ויוציא מאפלה לאורה ויוציא מצרה מצרה לרווחה והביקנו לציון עירך, לציון עירך ברינה, ולירושלים, בית מקדשך בשמחת עולה. Yeah.
ליעקב רוטנר, תשמיע את השיר עיני חול אליך יסברו. לחן ועיבוד יעקב רוטנר, פרחי גנים מכפר גנים, בבקשה. תזמורת, בבקשה.
אשכנז. שיעור. תשמיע מקהלת פרחי גנים. אלו, אלו
שתי גנים. Thank you.
מודה לכם שבאתם להופעה המיוחדת הזאת.